במרכז וינה, ששם נולדתי. לא הייתה להוריי הבנה בדת ולא הבנה בפוליטיקה, ולא ידעתי תמיד שאני יהודי. כשהגרמנים נכנסו לאוסטריה, אני חושב שזה היה ב-12 למרץ, 38. אני הלכתי לראות אצל חבר שלי במרפסת את האספה הגדולה של הווינאים כשהיטלר נאם על מרפסת של בית מלון. הוא דיבר כמו שמדבר דמגוג, בלי תוכן אבל עם הרבה פאתוס. בין לילה היו פרוגרומים כאלה כל יום. הרביצו לי סתם, ככה אתה הולך בין השורות, טרח, אתה חוטף, או אתה יורקים עליך. כשאתה כל הזמן מסתכלים עליך כאדם, כתת אדם, וזה ילדים אפילו. אבל אתה שומע גם את המבוגרים מדברים ככה. אל תלך איתו, אל תדבר איתו, זה יהודי, זה יהודי. אז אתה מרגיש שאתה לא שווה בין שווים. אחרי שזרקו אותנו מהדירה, אבי לקח אותנו באונייה איטלקית לחיפה. הגענו לחיפה ביום שפרצה המלחמה. ההורים רצו לחזור בסוף מלחמת העולם, ואני לא. הייתי כבר מושרש. הלכתי לפלמ"ח ב-46. אני הרגשתי ישראלי, לא אוסטרי. מהר מאוד התאקלמתי. Afghanistan, no. Argentina, abstention. Soviet Union, yes. 29 בנובמבר, איפה אתה יושב כשמכריזים באומות המאוחדות על הפתרון? ישבתי ליד הרדיו בקיבוץ מעוז, ושמעתי את התוצאה של ההצבעה. אתה יכול לתאר לי מה עובר אצלך, מה קורה בסביבה? לא כדאי לך לשאול אותי, כי לא עבר אצלי כלום. היינו כל כך עייפים מכל מיני סיורים וזה, זה לא השפיע עלינו. זה גם לא מדינה עוד, זה רק הצבעה באו"ם. המדינה תפסה אותנו ב-15 למאי. היינו במלכיה. כל הצבא הלבנוני התלבש על הגבעה שלנו, וזה היום הכי נוראי במלחמה שהיה לי. הכי נוראי שחשבתי שאני לא יצא משם. באו 3,000 חיילים לבנונים והתקיפו אותנו וכבשו מטר אחרי מטר אחרי מטר. לי הייתה מרגמה של 2 אינץ'. אני יריתי ממנה כמו מתוך אקדח, ככה. ונהרגו לנו מהמחלקה שלנו, שזה ההכשרה שלי. נהרגו במלכיה הרוב. אנחנו ברחנו, אני זוכר, אני ברחתי עם המרגמה על הגב, אחרי שלא ראיתי אף אחד על ידי, רק אנשים מתים. ורצתי לתוך הוואדי למטה, והגעתי למטה, התעלפתי. אברום צמח מרקע של איש מבצעים. לאברום יש עין בוחנת שאני לא ראיתי אף אחד כמותו בשנות חילדי. איש מבצעים, הוא גדל במבצעים, הוא היה אחד מלוכדי אייכמן, הקריירה של אברום היא מרשימה בצורה לא רגילה. מאברום לא הייתה יראה, היה פחד. פחדו ממנו. הוא היה איש חזק, כוחני, חכם, עקשן גדול, לא מתפשר וכסחן. מה זה אומר? כשהוא משהו לא נראה לו, אז אומרים ראשים היו עפים מהר. בשנותיו של אברום, אחרי שנים שהמוסד היה גורם המודיעיני המוביל, השב"כ הופך להיות גורם מוביל. הוא כראש שב"כ, אני חושב שבעיניו של שמיר כראש ממשלה, לפני כן בגין הוא האיש החשוב ביותר במעטפת הביטחונית שלו. ואני חושב שמה שקרה לאברום זה שהוא הרגיש שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה.
עד 300 לא היה מצב של פקודה בלתי חוקית, נכון? או המושג הזה, המונח הזה של פקודה בלתי חוקית. אני לא הייתי יכול לענות על זה חד משמעית. זו שאלה לא טובה. למה? כי אי אפשר לענות עליה בכנות. אני לא מבין את התשובה שלך, שלא אי אפשר לענות עליה בכנות. יש לך בעיה. אני כזה גמרתי את ההסבר. אתה גם אמרת לי את זה, שבעצם במהלך השנה הזאת התבצעו, זאת אומרת, היו מקרים של... גם השנה הזאת? גם לפני. גם לפני, בטח גם אחרי. אם זה קורה ואנשים לא נענשים? אני לא עונה על זה. פרשת קו 300 תופסת אותי בירושלים, ואני מקבל צלצול בטלפון האדום מאלוף פיקוד מרכז, והוא אומר לי שנחטף אוטובוס בדרכו מתל אביב לאשקלון, והאוטובוס בכיוון רצועת עזה, מלווה כבר במרדף, כולל מסוקים, חייצא בזה. האוטובוס עצר באזור דיר אל-בלח, שזה האזור שהנפה שלי חולשת עליו. והתקשרו אליי לפנות בוקר, סיפרו לי על האירוע. אמרו לי, שמע, פרצו לאוטובוס ויש שני מחבלים שנלקחו לחקירה, ואני פותח את החדשות ואני שומע כל המחבלים נהרגו. ואני זוכר, אמרתי לאשתי, משהו מריח רע מאוד. תאר לי בבקשה מה קורה באותו ערב. אתה מקבל טלפון ואומרים לך יש אירוע של חטיפת אוטובוס? אני כבר לא זוכר. הייתי בחיפה בכלל. כן, ואמרו לי שיש חטיפת אוטובוס, ותבוא. אז באתי. התוכנית משודרת בחסות מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. זה שידוג מטורף לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. שיפרה עם רוד סטיוארט בהופעה חיה של רוקפור. מועדון תרבות הלילה ב-11.
הצבא טיפל בזה. וכשהם הלכו על המבצע, הם הרגו 2, ושניים כנראה יצאו שלמים. אבל זה לא ידעתי. והיכו את המכות רצח. את השניים. אז השירות לקח אותם, ואמרתי לאהוד, שהיה ראש המבצעים, באיזה מצב הם אמרו להם כמעט מתים, אי אפשר, או החיילים אמרו, כמעט מתים, אז אמרתי, תנו להם עוד מכה, וזהו. אז הוא לא עשה ככה. הוא עשה איך שהוא תיאר, שזה נודע לי אולי שנה אחרי זה. מה הוא עשה? לדעתי הוא סתם לקח איזה אבן ושבר להם את הראש. אני נודע ברוך רק למחרת שראיתי את הצילומים בעיתון. למחרתיים. כן. ואז אמרתי איך זה קורה. אז אחד מהם אמר לי, שהוא אמר לי שצילמו אותו. ואני לא קלטתי שצילמו אותו עם המחבלים. ויש את התמונה הזו שמובילים מחבל אחד, 2 אנשים. אחד זה מהשירות והשני אני לא זוכר מי זה. הרי ראו את הצילום שזה קצה אחד, זה לפני שהם קיבלו את המכות. כל הצבא התנפל עליהם. כן. ואחרי זה שקיבלנו אותם הם לא נראו ככה. איך הם נראו? אני לא יודע, אבל אמרו לי שהם נראו... חלק חשב שהם כבר לא בחיים. שברו להם את העצמות, אני לא יודע, היה לינץ'. אתה לא ראית אותם פיזית, האנשים האלה? לא ראיתי אותם. אנחנו הרגנו מחבל, שידיו קשורות, שהוא כבר לא מאיים עלינו. באיזה זכות? אבל בשירות ביטחון כללי של אותן שנים, א', לא היה מושג שנקרא פקודה בלתי חוקית בעליל. שיש גבול לציות. ונתרגם את זה הלכה למעשה, שזה שלב שלא רק שאתה רשאי להפר פקודה, אלא חובה עליך לא לציית. זה לא רק ראש שירות, זה סט שלם של מנהלים שחשבו שאפשר להתנהל בתחום האפור. הרי בסופו של דבר בקו 300 היו מעורבים אנשים ברמות מאוד בחירות. זאת אומרת, זה לא היה מצב שראש השירות נותן הנחיה ובכיר עוצר את ההנחיה אצלו. אלא הפקודות המשיכו. השירות כשל, אבל לא רק השירות כשל. הפרקליטות כשלה, מערכת בתי המשפט כשלה, הקבינט וראש הממשלה כשלו. שהם במידה מסוימת הבקרה על שירות ביטחון כללי. על איזה רקע ראש הממשלה שמיר נותן לך את האישור להרוג? היה מקרה או 2 שלא מצאתי אותו, שהיה צריך לעשות את זה. שהיה צריך לעשות מה? שהיה צריך לטפל בערבים שעמדו לעשות פיגוע או משהו כזה, או שעשו פיגוע. והוא אמר לי, אתה לא יכול למצוא אותי, אז תחליט לבד. שמיר ואני היינו ביחסי עבודה, הוא מהמחתרת ואני מהמוסד. אני מהפלמ"ח והוא מהלח"י. והוא דיבר איתי במונחים של חברים לנשק. למרות שהיינו בשני קצווי הקשת. אבל בעצם אתה אומר ששמיר רואה אותך כשותף. כשותף להבנה. לאיך שמתייחסים לערבים ולמקרים כאלה. הוא אמר, תחליט, אני נותן לך את הרשות לעשות את זה. יש פה שאלה קשה. האם ראש הממשלה ידע על רצח מתוכנן, על הריגה מתוכננת של מחבל שנתפס בקו 300, או שזה היה סמכותו
של ראש השירות לעשות דברים מן הסוג הזה או להחליט החלטות מן הסוג הזה. שבועיים לאחר הפרשה ובעקבות פרסומה בכלי התקשורת, החליט שר הביטחון אז, משה ארנס, להקים ועדת חקירה לפרשת קו 300. במסקנותיה של ועדת זורע נקבע כי שני המחבלים מתו כתוצאה ממכות של כלי נשק בראשם, ואולם לא נקבע מי אחראי ישירות למותם. התחילה בשירות מערכת של קאבר-אפ, של כיסויים, כדי לתאם עמדות. ואני זוכר ב-86 שהתחילו הוועדות לעבוד, הגיעו אליי חבר'ה שהיו צריכים להעיד בוועדות, חבר'ה צעירים, זוטרים, ואמרו לי, תראה, אנחנו צריכים להעיד בוועדה, ויש פגישת הכנה, שאני הבנתי מה זה פגישת הכנה, שזה פגישה לתאם, להנחות אותם ולתדרך אותם. ואמרתי לשניים, אמרתי, תראו, בסוף אתם לא יכולים לשקר בוועדה חיצונית. זהו, התרשמתי ככה, הייתה לי תחושה ששכנעתי אותם, בדיעבד הסתבר לי שלא. הם הלכו, העידו שקר בוועדה. אני תמיד שאלתי את עצמי, אם אני הייתי נקרא על ידי אברום, על ידי ראש שירות, והוא היה מבקש ממני למסור גרסה מסוימת בוועדת חקירה, שאני הייתי יודע שהגרסה איננה מדויקת או איננה שלמה. אם הייתי מסכים או לא הייתי מסכים, והתקשיתי לתת תשובה לעצמי. כאשר אתה נמצא בתוך המערכת עצמה, וראש השירות הוא הסמכות העליונה, והמערכת היא חממה, היא מערכת סגורה, היא מערכת מלטפת, מאוד מאוד אינטנסיבית, אני לא יודע אם אף אחד מאיתנו, או מי באמת היה קם, תופס עוז והיה אומר לו, אני מסרב ללכת, או אני מסרב לומר. היועץ המשפטי לממשלה, פרופסור יצחק זמיר, העומד עתה במרכז הסערה, מחליט להמשיך ולחקור. כיצד עוברים עליך הימים האלה? באופן אישי אין לי בעיה, יש לי בעיה עקרונית, אבל עליה אני לא יכול לדבר. כפי שאתה יודע, יש איסור פרסום. כיצד אתה מתמודד עם זאת? אני חושב שבתחום שלי, זאת הבעיה הקשה ביותר, העקרונית ביותר שעמדה בפני יועץ משפטי מאז הקמת המדינה. וההשלכות שלה יכולות להיות מרחיקות לכת ביותר. השאלה היא, האם מותר או אסור לרצוח שבויים? השאלה היא שנורמה כזאת, אם לא נוקיע אותה, עלולה לפגוע בנו כבומרנג. ישראל נמצאת יום ולילה במלחמה בלתי פוסקת. זה שהיועץ המשפטי יכול לרחון בשקט על ספרי החוקים כדי לשלוף מהם את הסעיף להאשים אותנו, כך צריך לומר ראש השב"כ, זה קורה מפני שמתחת לפני השטח אנחנו אנשי השב"כ מנהלים מלחמה יום ולילה. השאלה היא אם הממשלה עומדת מעל לחוק. אנשים פתאומים יכולים להאמין לך. איזה חבר ממשלה מציע שהממשלה תעמוד מעל החוק או מחוץ לחוק? מתי אתה מבין שאתה צריך להתפטר? אני ביום ראשון הצעתי לשמיר להתפטר, הוא אמר, אל שלא תעיז. כי הוא פחד שאם אני אתפטר גם הוא יצטרך. אז הוא הלך לשמעון פרס, רבין היה שר הביטחון. אתם גם נתתם אישורים כאלה, אז אם תזניחו אותנו, הליכוד, אנחנו נגרור אתכם איתנו. והם לא סמכו לא על הצבא ולא על היועץ המשפטי ולא זה. אמרו לי כל הזמן מה לעשות ואיך להגיב, ואני לא עשיתי שום דבר בלי תיאום. לא תיארתי לעצמי שהם אחרי שנה של תיאומים, הם ירדו מהעניין ויגידו, לא ידענו. אני כבר לא התייחסתי לפוליטיקאים ברצינות. כי ראיתי שזה לא אנשים שאפשר לסמוך עליהם. מאשר אם פצוע בשדה, זה לא בשבילי. אתה הפצוע. לא רק אני, כל השירות. אמרו עובדי השירות, אנחנו נשלחים ערב ערב, בוקר בוקר, יום יום, כל חיינו, למשימות שהן חלקן בשולי החוק, חלקן על יד החוק, חלקן חוקיות. יש מישהו, אף אחד לא נותן לנו גיבוי. וברגע שלטון מסוים, כלי תקשורת מסוים, עלה על איזושהי עשייה מבצעית שלנו, ואנחנו לא מקבלים גיבוי מהדרג המדיני, סימן שאנחנו מופקרים. מצד שני, כאשר אתה נכנס לאלמנט האישי, זה בסך הכל אנשים שהבינו שאם הם לא יעשו עשייה מניפולטיבית, ואני מדבר במיוחד מהצד של אברום, הוא מחר נשפט על רצח.
להיות, איך אומרים, נידון על רצח, אין לשופט שיקול לתת לך עבודות שירות. הוא היה צריך להישפט על רצח לדעתך? לא. חד משמעית לא. אני לא חושב שהייתה כאן כוונת רצח במובן הפלילי של המילה. אם אתה שואל את דעתי, הוא עשה טעות בשיקול דעת, אין בכלל ספק. ואז בא הרעיון הגאוני הזה של החנינה, שעד היום אני לא יודע אם עשינו טוב שלקחנו אותה או לא. היום נקלע גם בית הנשיא אל מוקד המחלוקת הפוליטית העזה בפרשת ראש השב"כ. נראה כי ההחלטה של נשיא המדינה היום להעניק חנינה תירשם כאחת ההחלטות השנויות במחלוקת שנתקבלו בבית הזה, בלשכה הזו, מאז קום המדינה. האם אין פירוש ההחלטה מהיום בעצם האשמת אנשי השב"כ תוך ניקוי הדרג המדיני מהאשמה? לא, לא, בשום אופן לא, משום שהרי לא הדרג המדיני כפה או הציע או גרם לכך שהאנשים האלה פנו וביקשו חנינה. שאלה אחת, אדוני, האם באופן עקרוני קיבלת את ההחלטה הזאת בלב קל? שוב מתברר שאין אחראים בדרג המדיני, רק הדרג הפקידותי הוא זה שמשלם את המחיר. העובדה ששמיר התנגד לכל חקירה והצליח בכך, לדעתי מצביעה מי היה למעשה האחראי על אותם אנשים. החשיפה שהארגון עבר ב-300, וזה שהמערכת המשפטית ניצחה בסופו של דבר. בסוף האמת יצאה לאור. אנשים שהיו מעורבים בפרשה, כל אחד חטף את מה שהוא חטף, כן? גם אם חננו אותו, הוא עדיין הולך מצולק מהעניין הזה. והתחושה שחבר'ה, אנחנו לא כל יכולים, יש מערכת משפטית, היא נמצאת מעלינו. זה התחיל לחדור לכולם. למה בעצם נתת את ההוראה להרוג אותם? כי לא רציתי עוד מחבלים חיים בבית משפט. זה היה מגביר את הטרור. גם ככה זה הגביר. להרוג את המחבלים ב-300 היה ראוי? לפי התוצאה לא. רק לפי התוצאה? רק לפי התוצאה. זאת אומרת, אם לא היה שם העיתונאי זה היה בסדר. אתה שואל אותי אם היה בסדר או אתה אומר לי? אני שואל אותך. לא היה בא, בכלל לא היינו יודעים על זה. וההיבט המוסרי של העניין? בטרור אין מוסר. קודם תחפש את המוסר אצל הטרוריסט. ואם הוא מרים ידיים ונכנע? או נתפס בחיים? זה לא בעיה של מוסר. אז בעיה של מה זה? זה בעיה טקטית בכלל. היא לא אסטרטגית. מבחינתך, זאת אומרת, ההחלטה להרוג את שני המחבלים... אתה תמיד שם את זה שחור לבן. יש החלטות שהם... שני המחבלים שנתפסו נהרגו. אבל למה אתה נתפס לזה? אני מנסה להבין את המוסר שבעניין. מה שאתה אומר לי שזה... אין מוסר בעניין כזה. במלחמה בטרור, שכח את המוסר. בפצצה של טונה, שכח את המוסר. אין מוסר. מה אצלך איזה מוסר? אתה שואל שאלות שלדעתי הן לא מוסריות, כי הן מזיקות למדינה. למה הן מזיקות למדינה? תסביר לי את האמירה הזאת שהשאלות שאני שואל הן מזיקות למדינה. כשאתה מפרט דברים שבעיניך מפוקפק בהם העניין המוסרי, הם בהחלט בגדול מזיקות למדינה, התשובות. רק כמה שאלות, כי אתה צריך לענות ככה. אני לא עונה לך ישר, אני עונה לך ככה. כן, אני שם... זהו, אז תפסיק לשאול. אוקיי. בצעירותי התבלטתי בכישרון מוזיקלי. בגיל 16 וחצי או 17 זכיתי גם במלגת לימודים בג'וליארד בניו יורק, וכיוונתי מיד לאחר השירות הצבאי לנסוע וללמוד מוזיקה. אבי, שהיה פועל בניין קשה יום, פנה אליי בצורה נרגשת ואמר, תשמע, מוזיקה זה דבר נהדר. והיות ואתה בן יחיד, ואני דואג, והאפשרות שלי לסייע לך לא נראית באופק ורודה, מצא לך עבודה
שיש בסופה משכורת חודשית, משהו קבוע, משהו מסודר. מוזיקה תמיד אפשר לעשות עם כל ג'וב. אני באותה תקופה הייתי בוהמיין, אבל בוהמיין, שיער ארוך, נעלי אצבע, מדליון, זרוק כמו שצריך. יום אחד אני רואה באוניברסיטה מודעה שכתוב צעירים בעלי עבר קרבי שמעוניינים בעבודה עם אתגר ביטחוני, מדיני, משהו כזה מן הסוג הזה, מוזמנים לוועדות קבלה באגף החימוש של משרד הביטחון בתל אביב. ההתוודעות הראשונה שלי לשירות הביטחון היה דרך העולם הזה, שהשמיץ וקרא לו מנגנון החושך. כן, נכון. אז הייתי קורא על מנגנון החושך, וזו למעשה הפעם הראשונה שהתוודעתי ממש לעובדה שיש במדינת ישראל ארגון מודיעיני חשאי, שהעולם הזה לא כל כך אהד בהמעטה. במשך חצי שנה התרוצצתי בכל מיני סוגים של מבחנים פסיכוטכניים ורעיונות אישיים, ואחרי 4 או 5 חודשים קראו לי, הודיעו לי שהתקבלתי לשירות הביטחון הכללי, וכך התחלתי. בלי שהתכוונתי, בלי ששאיפותיי באותה תקופה בכלל כוונו לכך. וכאשר אני התפניתי להיות ראש שירות, בהמלצתו של יוסף הרמלין ויצחק שמיר מינה אותי באפריל 1988 להיות ראש שירות, מצאתי שירות מוכה. מצאתי שירות חבוט. מצאתי שירות שיש בו מערכות של אי אמון גם פנימיות וגם בין השירות לבין הגורמים החיצוניים, כמו צה"ל, פרקליטות, דרג מדיני וכיוצא בזה. ומטעמים של החלטה מראש נמנעתי מלקיים דיון לקחים על קו 300. דורית בייניש אומרת, הדבר המדהים שהתגלה בפרשה הוא הכוח הבלתי מוגבל של השב"כ. רק כשטיפלנו בפרשה הבנו שהכוח הזה יכול להיות מופנה כלפי כל אחד, גם כלפי מערכת המשפט, ואם צריך גם כלפי הדרג המדיני. מצאנו עצמנו מושמצים, חשופים ומאוימים. חשבנו שאם נסביר לראש הממשלה בבדיקת העובדות ניתן יהיה לנקות את השירות גם כן ממערכת של טיוח עובדות והימנעות מאמת. פרס הסביר לנו בשיא הרצינות של השב"כ צריך להיות חוק אחר, ואין להכיל עליו כללים רגילים. תראה, אין ספק שהשירות הוא מכשיר בעל עוצמה אדירה. אי אפשר להתעלם מזה, וטוב שכך. רק צריך לקחת את הכוחות האלה ואת העוצמות האלה ולבקר אותם, לפקח עליהם. כל ארגון פועל על פי כללים מאוד פשוטים. כל ארגון יעשה כל דבר על מנת לבצע את משימותיו. כלל מספר 1. כל ארגון יעשה כל דבר על מנת להסיר את האילוצים בדרכו להשיג את משימותיו. כלל מספר 2. עכשיו, מי זה האילוצים שלי? האילוצים שלי זה הפרקליטות, זה מערכת בתי המשפט, זה חוקי היסוד, ולכן באופן טבעי, אם על שירות ביטחון כללי לא יהיו בקרות ולא יהיו ריסונים, אז שירות ביטחון כללי הוא יעבור על גבול המותר בחברה הישראלית. זאת אומרת, המחויבות האינסופית להגן על אזרחי מדינת ישראל הביאה את אנשי השירות לעשות דברים שבשיקול דעת הדעת לא סובלת. ביום הראשון שלי בעבודה, האדם שהחלפתי אותו, יואל, בא לקחת אותי מהבית, והוא החליט שהמקום הכי טוב להתחיל חפיפה לאיש הבטחה סבון כמוני, זה לקחת אותי למתקן החקירות במגרש הרוסים בירושלים. שם התחלתי ללמוד מודיעין. אני לא יודע אם נכנסת פעם לבית מעצר, אבל בית המעצר בירושלים הוא לדעתי הגרוע מאלה שאני מכיר. הבניין מאוד מאוד ישן מימי הטורקים. האדם נורמטיבי עובר שם את הפתח, מוכן להודות ברצח ישו. האווירה בחדרי חקירות איננה האווירה של מצפה הימים או יערות הכרמל. זה חדרים קטנים בתוך בתי כלא, עמוסים בנחקרים וחוקרים שצריכים בסופו של דבר לחשוף מפגעים, ביניהם מפגעים מהאכזריים ביותר
והברוטליים ביותר שאנחנו ידענו. אין שום דבר שמתחרה במודיעין שמתקבל בחקירה. תשתית טרור, אתה עוצר 3-4 מחבלים מתשתית טרור, בטכניקות החקירה שישנן היום, או שישנן כבר מספיק שנים, אתה מסוגל לקבל תמונת מודיעין מאוד רחבה, שמקורות לא יוכלו לתת את זה. כל חקירה זה תכנון מבצע. זה לא דבר פרטאצ'י שמישהו בא בבוקר, אומר, יש לך היום את האדון A, B ו-Z, ותיכנס, הם מחכים לך ותתחיל לעבוד איתם. חייל שחל היה איש ג'יהאד איסלאמי בעקבות פיגוע שנהרגו 4 חיילים בעזה. נחקר, מת בחקירה כתוצאה ממכות שספג, ואנשים שחקרו אותו נשפטו לחצי שנה בכלא. חוקרים. ומתח מאוד גדול בין ראש השירות אז פרי לבין פרקליטת המדינה דורית בייניש, ובקיצור משבר אמון כתוצאה מזה שמת נחקר במתקן חקירות של השירות. כתוצאה מאין ספור התקלויות בין השירות לבין גורמי אכיפת החוק, במיוחד הפרקליטות, הוקמה בשנת 84 או 5 ועדת חקירה ממלכתית שעמד בראשה נשיא בית המשפט העליון בדימוס השופט לנדוי, על הטיפול שהנחקרים זוכים לו מהשירות. ועדת לנדוי אישרה להשתמש במה שנקרא לחץ פיזי מתון. מדובר בלחץ מתון אבל, אין בו עינויים, אלא בכל מיני אמצעים שהם בעצם באים להקטין את כושר ההתנגדות של הנחקר. מה שנכנס לתוך סל הלחץ הפיזי היה מניעת שעות שינה, ישיבה אזוקה, בתנוחה כואבת, משפילה, מתישה. מה בעצם יוצא לך כיסוי ראש? אתה בחשיכה מוחלטת, ואתה מאבד כושר ההתמצאות שלך. אתה לא יודע מה מסביבך. אתה יכול לשמוע, אתה יכול לדעת, אבל אתה לא יודע מה סביבך. וטלטול? טלטול הוא בא ליצור נוכחות. זאת אומרת, יש בו איום, הוא לא כואב. מה שזה עושה לך, זה אולי מאיים עליך, קם עליך חוקר ומטלטל אותך כך, אתה מרגיש מאוים. אתה צריך באיזשהו מקום להביא את הנחקר שהוא ייכנס לאיזשהו מתח, לאיזשהו לחץ, לאיזשהו מצב נפשי, מצב שבו הוא יבין שבסופו של דבר הוא יצטרך לתת את האינפורמציה שיש לו, ו-the sooner the better. פה לא משתמשים במילים פרלמנטריות, ולפעמים גם לא באמצעים שהם אמצעים נוחים. נחקרו בשירות הביטחון 10,000, אם לא עברנו כבר את 100. האינתיפאדה הראשונה היה הנפץ שפוצץ את החדר הזה עם כל שקי החומר נפץ, כי זאת הייתה התארגנות ספונטנית. קם עם ומנסה לעשות מהפכה. מה זה מהפכה? לגרש אותנו. האינתיפאדה הראשונה הייתה מחאה אמיתית, מחאת הרחוב, מחאת הכפרים, מחאת הנוער, נגד הכיבוש. אנחנו תחת כובש, אף אחד לא בא להושיענו, ואולי ניקח את המקל בידינו וננסה לגרש במרכאות או לא במרכאות את השלטון הישראלי. אני הייתי אז מספר 2 פה במרחב באשקלון, ופרץ גל של אירועים המוניים, סדרי גודל שבאמת לא ראינו קודם לכן. מאות ואלפים שצועדים ונבלמים רק באש חיה.
המבוקשים שהיו לשירות הביטחון הייתה הכמות אולי הכי גדולה שהייתה אי פעם לאיזשהו ארגון מודיעין בעולם. עשרות בכל שטח, מאות בכל אזור, אלפים. אתה הופך לגוף שאוסף תראות וגם לסכל, מה שנקרא מפירי סדר. אי אפשר לכנות אותם טרוריסטים במובן הקלאסי של המילה. גילאים צעירים מאוד. לא עצרנו ילדים בני 12 או ילדים בני 11, וחלק גדול מזריקות האבנים או מהפרות הסדר המסיביות היו על ידי ילדים כאלה שזה הפך להיות אצלם גם כאין ספורט. ההתפרקות של האוכלוסייה מהצייתנות העיוורת כמעט היא בהחלט הסממן הכי משמעותי. נגמר העידן שבו יכולת לנסוע בשטחי עזה או יהודה ושומרון ברכב רך עם בחור אחד נוסף איתך כמאבטח. זה עבר מן העולם. תסביר לי בבקשה, איך זה שהשירות שאוחז בשטח, שולט באוכלוסייה, לא מצליח לראות התקוממות בסדר גודל כזה מגיעה? איזה ארגון מודיעין גדול בעולם חזה את נפילת חומת ברלין? ככה שלבוא היום, לא אז, בטענות ולהגיד, השירות היה צריך לחזות באופן פורמלי, עקרוני, כן. שזה אתה מפעיל מערכות, אתה מחזיק בתי חרושת ענקיים למידע, זה נכון. אבל, צריך להגיד את האמת, כמעט כל ארגוני המודיעין בעולם נכשלו בלחזות אירועים היסטוריים גדולים. אתה שואל את עצמך, איפה טעיתי? האם הייתי צריך לתת לזה לקרות, או שהייתי צריך לא להיות שם כבר, לפני שאמרו לי, לך משם? אבל אלה הם שאלות בתחום היותר פילוסופי, ופחות בתחום המעשי. הן הכי מעניינות השאלות האלה. הם כן, אבל תשמע, אין לך, לרובן לפחות, אין לך תשובות דפיניטיביות. אין לך. אני לא צריך תשובות דפיניטיביות. אני יודע על הרבה מאוד צמתים מאז 1967, שלפי דעתי, וזה לא חוכמה להגיד היום, אבל אני חושב שזאת גם הייתה פחות או יותר דעתי אז, שהיינו צריכים לעשות הסדר ולברוח משם, לצאת משם. אני חושב בסופו של דבר שהאמירה שכל כך לא הייתה מקובלת של פרופסור ליבוביץ', שכיבוש הוא משחית, בסך הכל היא נכונה. התקופה שאנחנו יושבים בשטחים עד עצם היום הזה, היא לא מהדברים שעשו טוב למדינת ישראל. בסופו של דבר אנחנו עשינו ניצחון מזהיר ב-1967, היינו צריכים להשאיר את אותם חלקים, ירושלים, כיוצא בזה שעליהם, אני מניח שיש קונצנזוס, גם עליו אין, אבל אולי יותר קונצנזוס, ומכל יתר השטחים היינו צריכים לברוח יחסית מהר. אנחנו יושבים שם יותר מדי שנים, וההתקוממות הראשונה שקרתה למעשה לא הרבה מאוד זמן אחרי שנכנסנו. מ-1967 עד 1987, זה בדיוק 20 שנה. נכון. שזה התקופה של דור. שדור שנולד לתוך מלחמת ששת הימים, גדל, התחנך, והדור הזה הוא דור שאנחנו גידלנו. כראש שירות, למה אתה לא אומר שום דבר? זה לא מתסכל אותך? במידה מסוימת, ללא ספק, זה מתסכל, אבל כשאתה ראש שירות, אתה עסוק באלף עניינים הרי גורל בדקה, שאין לך יותר מדי זמן לשבת ולהתחיל להגיד לעצמך, פה מפספסים שם, אתה רץ כמו מטורף. באותם רגעים שהייתי עם עצמי, או למשל שהייתי חוזר מפגישות ומישיבות ממשלה או מירושלים, נוסע וחושב בדרך כי הנהג היה נוהג, אז אני הייתי קצת פנמנם. כן, אתה מתוסכל, אתה אומר באיזשהו מקום לאן זה מוביל. זה גם תלוי באישים שמטפלים בנושא. יצחק שמיר עד סוף תקופת שלטונו לא האמין שהסדר עם הערבים, זה לא היה אצלו פלסטינאים, וזה הסדר עם הערבים הוא בכלל דבר ולידי.
דבר אפשרי. נצח ישראל, ארץ ישראל השלמה, האמונה בכוחנו, ביכולתנו, בגורל שלנו, הוא הדבר שקובע, והשאר יסתדרו לפי זה. את המדינה הוא ניהל מפתק קטן שהיה לו בז'קט של הבר מצווה, פה. והיה כתוב בפתק, פתק היה מחולק לטבלאות כאלה, היה כתוב פרי, אהוד היה הרמטכ"ל, אהוד ברק, שבתאי, היה ראש המוסד, ועוד אני יודע רשימה של שרים. הוא היה אומר לי, רק רגע, נוציא את הפתק, נסתכל אם יש פרי במקרה והיה. הוא אומר לי, מה עם דרור? אני אומר לו, דרור בסדר, פיקוח, אין דברים חדשים הכל. רוחק, שם את הפתק בכיס, הוא היה בא לבקר אותי הרבה מאוד במטה שלי בתל אביב, והוא היה רואה שהשולחן שלי, מה מפוצץ, מה ערימות, מה מברקים, בלגן, לא נורמלי. היה אומר לי, מה, איך אתה מנהל את העסק? הוא אומר לי, תשמע לי עצה. קח את כל מה שקיבלת היום, ושים, אל תיגע בו שבוע ימים. תחוף, לא, עזוב, אל תיגע. תחזור אליו אחרי שבוע ימים, 10 ימים, אתה תראה ככה. 90% יסתדר לבד. 10% שלא יסתדר, כנראה שבזה צריך לטפל. עכשיו, ככה הוא ניהל גם את המדינה. אני רוצה להביע תודה עמוקה לציבור הגדול שבחר בי ובעבודה להנהגת המדינה. אנחנו נרצה לשתף את כל הכוחות החיוביים בעם שמזדהים עם דרכנו, קידום עשיית השלום תוך שמירת הביטחון. לא אותנו ילמדו מהי אחריות לביטחון. יצחק רבין זה לא קרה לו עם כניסתו לתפקיד, קרה לו במהלך כניסתו לתפקיד. הוא הביע חשדנות רבה מאוד לגבי כוונותיו של ערפאת. יצחק רבין, אני חושב, כמעט עד יום מותו, לא האמין שעם ערפאת אפשר יהיה לעשות איזשהו הסדר. אבל הוא האמין שהצורך בהסדר והצורך להתחיל לנוע במסלול המדיני במקביל למסלולים הצבאיים ולמסלולים המדיניים הוא נכון. אתה יודע מה הניע את יצחק רבין ללכת לתהליך אוסלו? אני הייתי יושב כל יום שישי במה שנקרא פורום שטחים בראשותו של ראש הממשלה ושר הביטחון. וכל יום שישי היה מגיע אלוף פיקוד מרכז ואלוף פיקוד דרום, היו מגיעים לשם ודורשים לגייס עוד ועוד מילואים בגלל שאין להם מספיק כוחות להחזיק את הביטחון ברצועה ובגדה. וזה הגיע לממוצע של 100 פלוגות מילואים נמצאות בשירות. אנשים עשו מילואים כל 3 חודשים, הגיעו ל-90 יום קצינים. וזה הרס את רבין. הוא כל הזמן חשב על זה, על המחיר הכלכלי, על המחיר החינוכי, על כל הדברים האלה. והוא היה מורט את שארית שערות ראשו בכל דיון כזה. היית רואה איך הוא אוכל את הלב. אם אנחנו רוצים פעם לתת סיכוי רציני לפתרון הבעיה הפלסטינאית-ישראלית, היום זה הזמן, והפרטנר הוא אש"ף, כשהוריד מעצמו את אותם דברים שבגללם תאבתי אותו. The signing of the Oslo Accords between Israel and the Palestinians marked the first time that the PLO officially announced that it had abandoned terror and violence and recognized Israel's right to exist in peace and security. In return, Israel committed itself to withdrawing its forces from Gaza and the Jericho region and to transferring all civilian authority in the West Bank and Gaza to the Palestinian administration.
let me say to you, the Palestinians, we, the soldiers who have returned from battle, stained with blood, we who have seen our relatives and friends killed before our eyes, we who have attended their funerals and cannot look into the eyes of their parents, we who have come from a land where parents buried their children, we who have fought against you, the Palestinians, we say to you today, in a loud and a clear voice, enough of blood and tears. Enough! أتوجه إلى شعب إسرائيل وإلى قيادته التي نلتقي معها اليوم لأول مرة، مؤكداً أن القرار الصعب الذي توصلنا إليه معاً كان يحتاج إلى شجاعة كبيرة واستثنائية. إننا سوف نحتاج إلى مزيد من الشجاعة والتصميم لنواصل مسيرة بناء التعايش والسلام بيننا. כשהתבשרנו בבשורת אוסלו, זה לא היה דבר טבעי. עד לאן הגעתי בשביל לרדוף אחרי המחבלים בכלל וערפאת בפרט? טוניס, הים האדריאטי, מערב הים התיכון, איפה לא היינו? במאבק שלנו בטרור, כשהוא באמת היה, ערפאת היה פרסונליזציה של כל ולכן זה לא היה דבר טבעי בשבילנו. אוסלו אצלנו פרץ ביום אחד. פרי היה אז ראש השירות, התקן אותי לגבי אוסלו, ואמר לי, אבי, שמע, צריך להתחיל מהר מאוד לדבר עם אנשי הפתח בשטח, להסדיר את כל נושא המבוקשים, כי אי אפשר להמשיך במרדף המבוקשים של הפתח אחרי שתהיה החתימה בוושינגטון. זה היה מדהים. הפגישה הראשונה הייתה בז'נבה, ובלובי ישב ג'יבריל רג'וב, ואני, לא אני אישית, אבל השירות הכניס אותו לכלא שהוא היה בן 16. והוא ישב בכלא 18 או 20 שנה. ואתה רואה שאתה בסך הכל פוגש בני אנוש, שהרצון שלהם לשלום, שהרצון שלהם לשקט, שהרצון שלהם להסדר, הוא לא פחות אמביציוני מזה שלך. קרא לי ינקלה פרי, והוא מינה אותי אז להיות בעצם מי שיתחיל להקים את הקשר עם הפלסטינים בצד הביטחוני לפני המימוש של אוסלו. הוא נראה לי מאוד מרתק, מאוד מעניין כמובן, אבל הלכתי לזה באמת בתחושות מעורבות, כי אתה מבין שאתה הולך להיפגש עם אנשים שעד אותו יום היו מופיעים אצלנו ברשימות, קראנו זה פח החול. אנשים שהיה להם רקע וקשר לטבח במינכן. לי היה מאוד קשה עם זה, זאת אומרת, זה היה נראה לי כאילו אני עושה משהו לא יכול להיות שאני. אני עד היום רדפתי אחרי האנשים, איך אני יכול לשבת עם כאלה שהם טרוריסטים. הם רצחו אנשים, אני יכול לשבת איתם. עכשיו, בשבילם, דרך אגב, עבורם, גם אני הייתי טרוריסט. אתה אומר איך אתה יכול להיות, מה זאת אומרת? ואז אתה מבין one man's terrorist is another man's freedom fighter. לחלק מהאנשים שלנו זה היה פשוט משבר, אתה יודע, לקרוא למבוקש בכיר, להושיב אותו ולהוציא אותו מהממשל אחרי זה על הרגליים הביתה. לא בניידת ולא בזנזנה ולא עם הזיקים, ככה. כשנכנסנו לתהליך לאוסלו, 93, אחרי שהתחיל להישבר הכיח, הייתה איזו תחושת אופטימיות, הייתי אומר, או איזושהי תקווה, הנה אולי מהלך העניינים ההיסטורי הולך להשתנות. התוכנית משודרת בחסות דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי.
אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. זה שידור מטורף לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי בזה המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. הלילה במועדון תרבות מלכת התיאטרון ליה קנינג. המפגש של שיפרה עם רוד סטיוארט בהופעה חיה של רוקפור. מועדון תרבות הלילה ב-11. לפני 15 שנה איש בבית הזה לא חשב על מדינה פלסטינית קרבה. היום סכנה זאת מתקרבת אלינו בגלל משגה כבד שנעשה בצורה אימפולסיבית ללא שיקול ומחשבה כפי שהעניינים מתנהלים באחרונה במדינה ובממשלה. 8 שנים בזבזת את חיינו. 8 שנים ראש ממשלה. שב אל תעשה, דבר לא עשית, שלום לא הבאת. יש פה כ-15,000 איש, מעל שליש מהם ירושלמים. היהודים בארץ ישראל התחילו להבין שיש ניסיון למחירה כללית. ראש הממשלה בז לפרקליטות, בז לכנסת, בז לעם הזה. העם הזה הוא לא מטומטם, הוא יודע בפני מה הוא עומד, ואתם רואים אותו פה, וזאתי רק ההתחלה. מתקשים להקל את המציאות החדשה, התכנסו אלפים ממתנגדי ההסכם עם אש"ף לתפילה מיוחדת, לתפילת חירום. העיתוי הוא 10 הימים הנוראים, וההמונים מתפללים לסיכולו של רוע הגזרה על ארץ ישראל, כהגדרתם. בלטה נוכחותם של הרבנים הראשיים לשעבר, מרדכי אליהו ואברהם שפירא. לאחר תפילה שנמשכה כ2 החלו ההמונים לצעוד לעבר שער שכם דרך סמטאות העיר העתיקה. לאחר כשעה המשיכו המפגינים במסלולם לעבר מערב ירושלים, בדרכם אל עצרת ההמונים בגן הוורדים. גם האש"ף השתנה. הוא הרבה יותר ערמומי. הוא הרבה יותר מתוחכם. אני רוצה להגיד, לא הרבה יותר. משום שכל מה שאש"ף למד זה מה שכל רודן בינוני, לא גדול, במאה הזאת למד. לדבר על שלום, לדבר על זכויות אדם. כמו שאצלנו יש לבטים, גם אצל הפלסטינים הדיסקט לא מתחלף ביום אחד. גם אצלם יש חבר'ה שישבו בכלא, יש להם הרבה מאוד תחושות של שנאה, של נקמה. יש התנגדות מאוד מאוד קשה למהלך הזה. פתח עצמו התפצל. הרי פרוק קדומי נשאר בתוניס, לא משום שהוא התאהב בתוניס, אלא משום שהוא טען שהמהלך הזה זה בגידה בעם הפלסטיני. משני הצדדים יש פה בעצם איזשהו תהליך מאוד מאוד בעייתי. ב-5:30 בבוקר יצא דוקטור ברוך גולדשטיין את ביתו בקריית ארבע לבוש מדי צבא ועמו רובה גליל. הוא ירד אל מערת המכפלה ונכנס לאולם התפילה, שם היו כמה מאות מוסלמים. גולדשטיין הסתתר מאחורי עמוד ומשם פתח באש אוטומטית. הוא ירה מספר מחסניות לתוך הקהל ולבסוף השתלטו עליו המתפללים והרגו אותו.
בבתי החולים של חברון נמנו עד שעות הערב 29 מתושבי העיר שנהרגו בטבח במערת המכפלה. כנראה שזהו המספר הסופי של ההרוגים, מספר הפצועים עדיין אינו ברור. נדגיש, אלה ההרוגים מהטבח בלבד. פרט לכך נהרגו לפחות עוד 5 מתושבי השטחים בתקריות אלימות שפרצו כשנודע על הטבח. צדיק ברוך גולדשטיין, צדיק! אדוני ייקום דמך! הוא שלח לנו! והתנ"ך הזו יפה לפורים! ברוך גולדשטיין! אדוני ייקום דמך! יש למערכת החינוך עבודת ענק כדי לבחון את עצמה, את עצמנו. אבל לא רק מערכת החינוך. האש התפשטה במהירות לכל רחבי יהודה ושומרון. בשומרון החלו הפרות סדר, וגם בבית לחם נוצרה התפרעות חמורה על הכביש הראשי ירושלים חברון. חברון היום שאחרי. ברחוב הערבי מדברים על הנקמה, ורבים מחכים לה. בבתי החולים אליה והאלי בעיר עדיין פצועים רבים. מהומות התפשטו גם לרצועת עזה, בעיקר אל מחנות הפליטים. 3 תושבי הרצועה נהרגו בהתפרעויות, ועוד 66 תושבים נפצעו. בשעה 4 אחר הצהריים יצאו תושבי יפו מבתיהם והחלו לידות אבנים לעבר מכוניות שנסעו ברחוב יפת. אנחנו באבא אחד, מאותו מקום קדוש, הורגים אנשים שמשתחווים לאלוהים! איפה הרחמים? חלפו דקות ארוכות, בהן עשרות הצעירים החלו להתארגן בשכונה המזרחית של נצרת, חסמו את הכביש במחולת אשפה, עד להתנגשות עם השוטרים, שהוזעקו לכאן מכל תחנות מרחב הגליל. ברמלה הציתו תושבים ערבים מכוניות. בטירה, טייבה ובאקה אל-גרבייה יצאו התושבים לרחוב, הניפו דגלי פלסטין ודגלים שחורים. הטבח במערת המכפלה מפיל את המחיצות בין הארגונים השונים שפועלים בשטח. החמאס, הג'יהאד האסלאמי, חזיתות הסירוב וגם אש"ף הכריזו על 3 ימי אבל בשטחים. ככלל היו היום מהומות בכל רחבי השטחים, ולכל ברור כי הטבח אתמול בחברון ישפיע על כללי המשחק במשא ומתן בין ישראל לאש"ף. ברוך גולדשטיין זה מפגע בודד שאומר, אני אייצר פיגוע עם אפקט כל כך חזק שיהרוס את תהליך השלום. איך אתה רואה את זה? תראה, זה אירוע קשה בשירות בכלל שמתרחש פיגוע טרור. מבחינתי מה שגולדשטיין עשה זה פיגוע טרור. טרור עושים גם יהודים, גם פלסטינים. לצערי, יהודים גם עושים טרור. אין ספק שהטבח שברוך גולדשטיין ביצע הזין עוד יותר את מעגל הדמים פה. זאת אומרת, ברוך גולדשטיין טבח 28-29 מתפללים במערת המכפלה. הקונוטציה הדתית הזו של מתפללים שזה, ובא מישהו ורוצח אותם, ללא ספק יצרה, עוררה גלים של רצון לנקום, וזה הזין את אלה שבלאו הכי גם ביצעו פיגועים לפני כן, אז בטח ובטח היה להם יותר מוטיבציה וחשו גם הרבה יותר לגיטימציה לעשות פיגועים, וגם פיגועים מסוג אחר שיהיו בקנה מידה של מה שברוך גולדשטיין עשה. וכך, איך אומרים, דבר מזין דבר, ובמזרח התיכון דם לא הופך למים. זה צריך להבין, עד שלא נשפך דם אחר, לא נגמר פה המעגל, וכשנשפך דם אחר, מתחיל מעגל חדש. כן. זה האכזריות, או המעגל האכזרי פה, מעגל הדמים האכזרי במזרח התיכון. ובעצם אירועים טקטיים, כמו ברוך גולדשטיין, מחבל יהודי, לוקח נשק ויורה במתפללים. שלהם השלכות אסטרטגיות. אסטרטגיות ארוכות טווח. ולזה אני ניסיתי תמיד להסביר את זה לאנשי השירות, שהמקצוענות שלהם היא קריטית, כי ההבדל לפעמים בין למנוע פיגוע שנראה עוד פיגוע, לבין לא למנוע אותו, יכולה להיות השלכה אסטרטגית.